למה תעבור לגג? למה תעבור לגג? למה תעבור לגג שלי? למה תעבור לגג? למה תעבור לגג? בסדר. אני לא אעבור, אני רק רוצה לדבר. בסדר, יש, אתה למה בוא. בסדר. תעבור לשם. בסדר. תרד בבקשה את הדגל ירדני. מה זה ירדני? כן. שנייה. בסדר, אל תדאג, בסדר, מה קורה? בבקשה. דקה, שז, בוא. דגל ירדני, אתה גר בישראל ולא בירדן. בוס, welcome here, there's no problems. welcome here. בבקשה, איפה כניסה? למה יש, תעבור לגג? למה יש בית הדסה? אני אעבור לגג שלך. יש טוב? יש טוב? דבר איתי, אני אעבור לגג שלך. יש טוב? טוב? לא טוב. כן, אבל הגג הזאת היא גג שלי. זאת כל שלי, כל ארץ שלי. זה לא, זה בית שלי בו. למה תעבור לגג שלי? אתה רק חושב שאתה שלי, אבל כל המדינה זאת ארץ ישראל. לא, זה בו בחברון, לא ישראל. זה בו פלסטיניה בו. אני לא בתל אביב. מה זה פלסטינים? פלסטינים זאת קראו רק רומאים. בכלל זאת ארץ ישראל. Tomorrow we will take it down. You know it's disallow. זאת ארץ ישראל. Disallow. זאת ארץ שלי. וכל מה שיש בארץ שלי הוא לא רק שלי, רק חברי. לא תזעק, לא תזעק. אתה ממנוע, ירג'ה לביתך. לא תזעק, אני בביתי. אני עברתי שם, אתם עברתם לבית שלי. אתה ממנוע. מה ממנוע? מה ממנוע? אתה יש בו קצין גדול? אתה לא קצין. זה קצין שלך שם. אתה קצין שלך שם. תגיד לו לרדת. בסדר, תעבור לשם. תעבור. תגיד לו לחזור. תגיד לו לחזור.